מלא אנשים שנלחמים בתורה, נלחמים ביהדות, נלחמים ביהודים, נלחמים בארץ שלהם, נלחמים על החיים שלהם, נלחמים בכל דבר טוב. מה? כולם אומרים צבא, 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 צבא זה טוב, אה? צבא, צבא, הצבא והצבא, ועשית צבא ולא עשית צבא, ולמה לא עשית צבא? ולמה אתה משרת את המדינה? צבא זה טוב? נו, בדי, אנחנו מתפעלים על החיילים כל הזמן. הלוואי שיהיה רמטכ"ל אחד שיתפלל עשירית ממה שהתפללתי בחיים שלי, לא עשירית, מאית, בחיים שלי על חיילים, הלוואי. אני לא יודע אם יש רמטכ"ל אחד שהציל כל כך הרבה חיילים כמוני, וכן, ואני מתיימר להגיד את זה. כן, אני לומד תורה. אני מלמד תורה, אני מזכה את הערבים ואני מתפלל לחיילים. משהו לא יעשה 700 גלגולים, אני עושה ביום אחד. כן, אני מרשה לעצמי להתגאות בזה. ויקבע לי בו בדרכי השם, אני עומד ואומר לכם כאן מעל במה זו. אני מחזיק חיילים יותר מכל רמטכ"ל שקם עד היום במדינת ישראל, ביחד עם כולם ביחד, מה שאני עושה ביום אחד הם לא עשו. איך אני? תוציאו את זה לתקשורת, אין לי בעיה. שיצחקו, שיזלזלו, שיבלבלו, אני אומר לכם את זה בלום, זה המציאות, שבלבלו את המוח. מה שאני עושה ביום אחד הם לא יעשו 700 גלגולים, שימשיך להיות רמטכ"ל עם האף שלו ככה, ועם השפם, ואם הוא לא מניח תפילין, אני מניח לאחרים תפילין. אני מחזיק לעשים אחרים שבת והוא מחלל שבת. מי יותר גדול, אני או אתה? ספר לי. קטון וגדול שם הוא, לא פה. תתבונן שם. מי שומר על עם ישראל באמת, אני או אתה?